זיו, מי? זיו, אנחנו בשידור. סליחה. קודם כל, ברכות על הניצחון. סכם את המשחק, בטח אחרי מחצית ראשונה שהגעתם למצבים, נאמר זאת בעדינות, ובסוף אתה מעלה ילד שעוד לא בן 17, סוחט את הפנדל, ומנצח לך, עוזר לך לנצח את המשחק. רוצה שנעשה צחוקים כאילו, בגלל שהם מצב רוח טוב לפני פסח, להגיד שלא הבנתי את השאלה? מה בא לך? שמע, קודם כל נתניה זה, אמרת לשחקנים במחצית, כאילו עומד רגע על הקווים, מסתכל על השעון, נגמרה מחצית. קצב מטורף, יש להם הרבה מאוד איכויות, ואתה יודע שאתה יכול להיענש, אבל מצד שני יש המון המון שטחים. עשינו לעשות קצת דברים יותר טובים עם הכדור, לא כל כך הסתדר, לפעמים כן, לפעמים, אבל היו לנו המון המון שטחים במעברים, והמון המון מצבים, שאתה כבר רואה עוד פעם, שאתה אחרי שלושה הפסדים ולא מבקיע, אנחנו באמת רוצים לעשות משהו בפלייאוף הזה, לא באנו לטייל. ואתה אומר, שמה, נפסיד, ומה נגיד אחר כך, שהחמצנו? אז שמח שבסוף ניצחנו. קרם, בסדר, תודה, לא אוהב להתייחס ספציפית, הפועל ירושלים. גם אם יגיעו עוד משקיעים, וגם תשקיע יותר כסף, וגם התקציב יעלה קצת, היא לא תהיה מכבי תל אביב, לא מכבי חיפה, ולא הפועל באר שבע, בלי שחקני בית אין לה זכות קיום. אז אנחנו צריכים לשחקני בית ועליהם להישען, בין אם נמכור אותם, כמו את גוני, או שישחקו אצלנו. קרם הוא ילד מוכשר, זה היה צריך לקרות הרבה לפני, אבל הוא היה עסוק בנבחרות. לצערנו, נבחרת הנערים סיימה את הסיפור הזה, הוא פנוי עכשיו. אבל תשמע, הוא שיחק ביום ראשון 90 דקות עם בני יהודה במשחק חשוב מאוד של הנוער, גם סדריק, הם משחקים עוד פעם ביום שישי. לא קל, אבל אתה יודע, זה היה אימור כזה, לא הייתי בטוח שהוא יוכל לעמוד בקצב פה. היה לו גם קצת קשה, אבל הוא עושה פעולה אחת מכריעה. עד כמה היה חשוב לקטוע את הרצף הזה? כדי מה שנקרא לעשות סוג של אמירה, הגענו לפלייאוף העליון. תראה, תמיד אני אומר את זה אחרי ניצחון, זה נשמע פחות רע. אני אגיד עוד פעם, גם בסיבוב השני, פרט למשחקים בודדים, שיחקנו טוב. היה לנו שיפוט, היה לנו מזל, היה לנו ירידה קצת באיכות של שחקנים, אבל לא הפסדנו והיינו שם כל הזמן, למרות שבסופו של סיבוב רק עם שני ניצחונות, אז הוא נראה רע, אבל הוא לא היה. גם בפלייאוף, היינו יחד בבאר שבע, הפרעתי מחצית, מחצית היינו טובים, היינו שם לפחות נקודה. מכבי תל אביב שיחקנו לפרקים מצוין, נתנו שני מתנות, אבל בסוף שלושה משחקים בלי להבקיע, אין להפסיד. עזוב את הפלייאוף, השחקנים האלה מגיע להם לנצח. תבואו, תראו את המתאמנים, תראו את הגישה שלהם, מגיע להם לנצח. ובאמת זה האושר השני, זה נותן להם אוויר, ואמונה שוב שהדרך שלנו נכונה. וביטחון מגיע להם, הם עבדו קשה להגיע לפלייאוף ומגיע להם הבמה הזו. זיו אריה, אנחנו נאחל לך חג שמח. חג שמח לכולם, בריאות ובשורות טובות. טוב, גיא, קודם כל שתף אותנו דווקא בפנדל השני. יכולת לעשות כאן צמד, בא ג'ורדן ביקש ו... ונתתי לו. נתת לו או שזיו אריה? רציתי לתת לו מאוד, קיבלתי את האישור של זיו, כי זיו, אם הוא לא מאשר את זה, אנחנו בבעיה. אני חושב שגם מגיע לו, הוא באמת עובד קשה ממש בשביל הקבוצה, קצת פחות הולך לו בתקופה האחרונה, ואני חושב שזה היה מאוד חשוב שהוא יבקיע ויתן לו תחושה טובה, הוא נכנס ממש טוב גם. אחרי הניצחון הזה אפשר לומר להפועל ירושלים, ברוכים הבאים לפלייאוף העליון? כן, שני משחקים שחצי קלאץ', קצת יכולת טובה, קצת יכולת פחות טובה, אתה יודע, כדי לפרקים, לא כאלה יציבים, אבל גם היום אני לא משחק גדול, היה משחק מאוד קצבי ובלגן כזה, וכדורים באוויר, ולא יותר מדי כדורגל. אבל ברגע שהפקנו את הפנדל, כבר נהיו שטחים, והחלנו להפקיע עוד שניים, שלושה. וכן, ניצחון חשוב מאוד. השאלה אם יש אמונה אצלכם השחקנים, כי ראינו היום גם צעירים, לפני גיל 17 שמשחקים, שחקני ליגת נערים עוד בליגת העל. שאלה אם יש אמונה שעם כל התלקיד הזה, אתם יכולים לעשות השנה אפילו מקום רביעי שבסיטואציה מסוימת מוביל לאירופה. כן. כן, צריכים, אתה יודע, להתחבר המון דברים. אני חושב שמכבי צריכים לקחת את הגביע או משהו בסגנון הזה. אבל בסדר, יש דברים שלא תלויים בנו, ומה שתלוי בנו, אנחנו נעשה את המיטב באמת כדי לסיים במקום הרביעי, זו המטרה שלנו. אנחנו לא מתחבאים מאחורי זה, יש לנו ליגה עם אשדוד ונתניה, ואנחנו ננסה להתחרות בהם הכי חזק שיש, ולסיים מעל שתיהן. די בדש, חג שמח. חג שמח.